אני רוצה להביא את הפורום שלי, את הפורום בכיר. איך הכרתי אותו? הוא בא לפה. הנה, תזכיר לי את שמך, סליחה. אייל. אייל. עכשיו אתה לוקח את הפיצה. מלא אותה למרדה, פותח אותה, מסדר אותה יפה. פיצה קרם חציל מדורה, פיצה בסגנון בלקני, עם זיתים, עם פלפל חריף, עם רוטב שמנת. אתה יודע מה, גם לשים קצת שמן זית למעלה. פינקת אותי עכשיו, חבל על הזמן. בסדר? מעולה. אתה קולט את הפינה של הפיצה שמתחילה להתנפח? אני רק אכנס ברשותך. אתה מתחיל לראות שזה מתחיל להתנפח? אוקיי. עכשיו אני מכניס את הקף, מחמם אותה. אתה רואה שזה מתנפח כבר השוליים? כן. כמה זמן זה לוקח בדרך כלל? דקה וחצי. דקה וחצי ויש פיצה. לא 12 דקות ולא 14 דקות. לא, זה... אייל, אנחנו מתחילים ברשותך את הסדנה של האלכוהול, בסדר? איזה דגים? לא, במקביל אנחנו. סבבה, מה שתרצו, תעדכן אותי רק. אין בעיה. תוך כדי אתה יכול להוציא. כן. יאללה, בוא, מתחיל, בוא. כמה זמן אתה סופר? לא, אני מעניין, לא סופר. זהו, זה כבר מוכן? זה פחות מדקה. זה לקח דקה וחצי בדיוק. דקה וחצי, אלוף העולם. מדהים.